היום אנחנו נפתח את הקופסה, נעשה סקירה לשעון חכם, שעון חכם שיש לו יתרון ושדרוג רציני לעומת שעונים אחרים, בעצם הוא מאוד מיוחד ויש לו משהו שאין לשעונים אחרים, אז אני מאוד סקרן לראות איך הוא ולבדוק אותו, אז יאללה, בואו נתחיל. אז את השעון החכם X7 קניתי מאל-אקספרס, הוא עלה לי 140 שקלים, הגיע אליי תוך שבועיים, אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותו ואחרי זה גם נעבור על המפרט שלו. אוקיי, יפה. אז כבר מההתחלה אנחנו רואים את האיכות של השעון, יש לנו פה אוזניות. מה עושות פה אוזניות? כבר אתם תבינו. אז יש לנו פה את מצד אחד את הרצועה שלו, שזה בעצם רצועה עם פינים רגילים, אז ככה שאפשר לשים בו כל רצועה שנרצה. אם אני לא טועה זה 22 מילימטר, אבל אני אבדוק את זה. ולמטה יש לנו את הכבל טעינה, שזה מתן מגנטי, מתן מיוחד לשעון הזה. יש לנו פה עוד אותמים לאוזניות, ויש לנו הוראות, אם נסתבך, אז ככה נוכל להסתכל עליהן. בואו נחזיר הכל לקופסה, ונעבור לשעון שלנו, שזה הכי מעניין. אוקיי, אז חיברתי את הרצועה לשעון, כמו שאתם תראו, זה יפה השעון. יש לנו פה גם מין מגן מסך כזה, בואו נוציא אותו, כי הוא סתם מעצבן. אוקיי, יפה. ובואו נעשה את הקסם, תראו איזה יופי, פותחים פה את המסך ויש לנו פה מקום לאוזניות, בואו נראה איך שמים אותם. אוקיי, לפי ההיגיון זה ככה, בואו נראה אם זה ככה, כן, ראיתם איזה יופי, יש לנו פה מקום לאוזניות, איזה יופי, איזה מדהים. אז זה השעון שלנו, את האמת הייתי בטוח שהוא יותר כבד, אבל הוא לא כבד, יש לנו פה כפתור אחד, וזה הלמטה, השעון את האמת נראה ומרגיש איכותי, הוא לא... למטה מרגיש פלסטיק, אבל פה למעלה זה מרגיש מתכת מאוד איכותית. אז אחרי שראינו קצת שעון, בואו נעבור גם על המפרט שלו. נתחיל בזה שיש אותו בצבע שחור כמו זה או בצבע כסוף, יש גם מגוון רחב של רצועות שונות לבחירה, יש לנו בלוטוס 5.0 ויש לנו מסך בגודל של 1.32 אינץ', מסך IPS ברזולוציה של 360x360, הקוטר של השעון זה 46 מילימטרים, יש לנו הגנה של IP67 שזה הגנה מפני זיעה וגשם אבל לא לשחייה או מקלחת, ויש לנו כמובן את המעקב אחרי הקלוריות, צעדים, מרחק הליכה, מעקב אחרי המדדים שלנו כמו דופק, חמצן בדם וגם לחץ דם וכמובן גם ניטור שינה, יש לנו גם הרבה צווי ספורט מובנים בשעון והרבה פני שעון לבחירה, כמובן שיש לנו גם אפליקציה להתאמה שעובדת באנדרואיד וגם לאייפון, יש לנו סוללה של 250 מיליאמפר שאמורה לתת לנו עד 7 ימי שימוש בשעון, יש לנו גם קבלת התראות מכל האפליקציות בטלפון ואמורה להיות לנו עברית מלאה גם באפליקציות, גם בהתראות וגם בתפריט, והחידוש והיתרון הענקי של השעון הזה כמו שראינו זה האוזניות מובנות, יש לנו אוזניות בעצם מובנות שככה תמיד יהיו זמינות איתנו ואף פעם לא בעצם נשכח אותן, האוזניות בעצם ניתנות על ידי השעון והאוזניות אמורות לתת לנו כ-3.5 שעות של שימוש, אפשר גם להשתמש בכל אוזניה בנפרד, ואפשר לשלוט עליהם על ידי טאץ' קונטרול, האוזניות מאוד קלות ואמורות להיות נוחות באוזן, וזה הכל, אין ספק שיש לנו פה שעון מאוד מיוחד, מאוד חדשני ומאוד מסקרן, אני אישית ממש אוהב שיש חידושים, ומאשר לבדוק כל פעם את אותו דבר, אז פה יש לנו חידוש מאוד מעניין, כי זה דבר מאוד חשוב, אוזניות יחד עם השעון, כי הרבה פעמים באמת שוכחים אוזניות, אבל אנחנו עם השעון, אז ככה יש לנו את שתיהם ביחד, אבל האם השעון הזה יהיה טוב באמת, האם האוזניות יהיו טובות, כל התשובות בסקירה הבאה. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם מקבלים את השעון, אתם צריכים ללחוץ לחיצה ארוכה על הכפתור שלו, כדי בעצם להדליק אותו, וכמו שרואים הוא נדלק, ומה שאתם צריכים לעשות, זה פשוט להיכנס לטלפון, לחנות האפליקציות שלכם, ולהוריד את האפליקציה של השעון, שנקראת Fit Cloud Pro, להוריד אותה ולהתקין, ואחרי שהתקנתם אותה, תיכנסו אליה, ותיתנו לה את כל האישורים, מאוד חשוב לתת לה את כל האישורים שהכל יעבוד, ואתם צריכים גם להירשם, אתם פשוט חושמים פה, אין חשבון ליצור, ושמים את האימייל שלכם ואת הסיסמה, ועושים מירשם וזה הכל. אוקיי, ואחרי שנרשמתם, אני מביא אתכם פה למסך הראשי של האפליקציה, מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לפה, שאתם רואים מכשיר, תיכנסו לזה, ויש לכם פה את הפלוס, שיוך למכשיר, תרחצו על זה, ועכשיו זה מחפש את השעון בעצם, בואו נראה אם זה ימצא אותו, הנה זה מצא אותו, כמו שאתם רואים, X70, תעשו התחבר, והנה, כמו שאתם רואים זה מחובר, הסינכרון הצליח, וזהו, הוא התחבר לשעון, כמו שאתם רואים השעון שלנו מחובר, אני רק רוצה להראות לכם, הנה הוא מחובר. עכשיו בהתחלה, השעון יכול להיות שיהיה לכם באנגלית או בעברית, אבל אצלי, כמו שאתם רואים זה השתנה לעברית, בדרך ברגע שאתם מחברים את זה לאפליקציה זה אמור להשתנות לעברית, אבל אם זה לא השתנה לכם לעברית, אז מה שאתם צריכים לעשות זה להחליק את המסך ללמטה, להיכנס פה איפה שרשום הגדרות, הגלגל שיניים, ולרדת למטה עד איפה שרשום לכם שפה, באנגלית זה יהיה language, שפה, ותחפשו את העברית, העברית רשומה בעברית. ואתם מסמנים את זה וזהו, השעון נהפך לכם לעברית. אז ככה אתם מחברים את השעון לאפליקציה, חשוב לעשות את זה כי אם לא השעון לא יעבוד טוב וגם השעה לא תהיה נכונה, אז תחברו את זה לאפליקציה, דבר ראשון. עכשיו הדבר השני שאתם צריכים לעשות זה בעצם לפתוח את השעון, להוציא את האוזניות ולהיכנס לבלוטוס של הטלפון שלכם. כדי להיכנס לבלוטוס של הטלפון תלחצו על ההגדרות, יש לכם פה חיבורים ויש לכם בלוטוס, תיכנסו לזה ואתם רואים עכשיו זה מחפש. ובואו נראה, הנה זה מצא את זה ישר, לאוזניות קוראים X7 אודיו, תלחצו על זה, ועכשיו זה בעצם מחבר אותם לטלפון, אתם עושים פה בצע שיוך,
ונעלה למעלה, והנה, כמו שאתם רואים עכשיו, האוזניות מחוברות, זה חד פעמי, אתם עושים את זה רק בפעם הראשונה, ואז אוטומטי, כל פעם שתוציאו את האוזניות מהשעון, הם יתחברו ישירות לטלפון. ברגע שאתם מכניסים את האוזניות לשעון, כמו שראיתם, זה יתנתק. אני רוצה לראות לכם עוד פעם, אתם פשוט מוציאים את האוזניות מהשעון, ובואו נראה אם זה יתחבר אוטומטי, הנה, אתם רואים, זה יתחבר אוטומטי, כדי להחזיר את האוזניות לשעון זה פשוט מאוד, אתם צריכים שהפינים האלה, אתם רואים הכסף, הפינים בצבע זהב יהיו למעלה ככה, וגם בצד השני אותו דבר, שזה יהיה כאילו למעלה, ואתם סוגרים, ובואו נראה שזה מתנתק לנו. הנה, כמו שאתם רואים זה יתנתק, וזה החיבור הראשוני בעצם של השעון. עכשיו לגבי הרצועות של השעון, כל רצועה בגודל של 22 מילימטרים תתאים לכם, כמו שאתם רואים יש פה קליפסים כאלה, אתם פשוט מושכים את זה וזה יוצא, ואותו דבר אתם פשוט מכניסים את זה לחור, ומושכים את הקליפס, וזה נכנס, זה מאוד פשוט לשים ולהוציא ולשים בעצם. אני שם לכם גם קישורים בתיאור של הסרטון להרבה רצועות שאני ממליץ עליהם, אז תסתכלו בתיאור של הסרטון. אז אחרי שימוש של חודשיים בשעון החכם X7, זה מה שאני חושב עליו, נתחיל מאמרי והעיצוב של השעון. השעון מאוד יפה ומאוד מרשים וגם מאוד נוח על היד. הרצועת סיליקון שהגיעה עם השעון לא הייתה הכי איכותית ולא הכי יפה לדעתי, אבל הרצועה השנייה שהיא כמו דמוי אור מאוד יפה ואיכותית וישר החלפתי אליה. אני גם שם לכם קישורים לרצועות אחרות, כי זה בעצם כמו רצועה רגילה של שעון, אז אני שם לכם קישורים בתיאור של הסרטון לעוד רצועות שאני ממליץ עליהן. ושאתם מחליקים את המסך לכמו למטה, יש לנו קיצורים להגדרות של השעון וגם לבהירות של המסך של השעון וגם למצב לילה, שברגע שתלחצו עליו השעון יעבור למצב שקט, ככה שלא יפריע לכם אם אתם הולכים לישון או אם אתם רוצים קצת שקט. רק אל תשכחו להחזיר את זה למצב רגיל שתרצו, כדי שבעצם ההתראות יתקבלו וכל השיחות, אז אל תשכחו להחזיר את זה. ושאתם מחליקים את המסך לצד ימין, יש לנו קיצורים לפעולות האחרונות שביצענו, בעצם הדברים האחרונים שפתחנו, כל לחיצה עליהם תפתח לנו שוב את הפעולה הזאת, אז ככה שזה קיצור ממש טוב. אתם מחליקים את המסך לצד שמאל, יש לנו את הוויג'טים שלנו, שהראשון זה סיכום הפעילות הספורט שלנו, שמראה לנו כמה צעדים עשינו, כמה קלוריות צרפנו ומה המרחק שהלכנו. והבא בתור זה מדידת הדופק שלנו, ואחד אחריו זה הניטור שינה שלנו, שיראה לנו כמה ישנו בלילה, והבא אחריו זה המזג אוויר, שבעצם תוכלו לראות את המזג אוויר של אותו יום. והאחרון זה המצבי ספורט שלנו, שסך הכל יש לנו 7 מצבי ספורט. וברגע שתלחצו על אחד מהמצבי ספורט, השעון יתחיל למדוד לכם ולהראות לכם בדיוק נתונים תוך כדי. אחרי זה יש לנו אפשרות גם ללחוץ על הפלוס, אבל לכל האפשרות שאפשר להוסיף למסך הזה, אז ככה שאין לנו עוד מה להוסיף, אבל אפשר להוריד. אם אתם לא משתמשים, אז בעצם על ידי הלחיצה מעל המינוס, תורידו את הווידג'ט הזה. ושאתם מחליקים את המסך לכיוון למעלה, יש לנו את ההתראות שלנו, את ההודעות שלנו וההתראות מכל האפליקציות בעצם. באפליקציה של השעון אתם תוכלו לקבוע מאיזה אפליקציות תוכלו לקבל התראות. על האפליקציה אנחנו נעבור בסיום של הסרטון. ההתראות נראות מעולות, הן ברורות, והעברית פה ממש טובה ללא טעויות, ובכלל, כמו שראיתם, כל השעון פה בעברית מלאה, שזה יתרון גדול. את ההתראות אפשר רק לקרוא, אין אפשרות להגיב להם, ההתראות מגיעות רובם במלואן, אבל כמובן שיש הגבלת תווים. אם תקבלו הודעה ממש ארוכה, זה יראה לכם חצי ממנה, ובמייל זה יראה לכם רק את המשפט הראשון של ההודעה. וכשאתם מקבלים שיחת טלפון, יש לכם שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה זה כמו שאתם רואים את האדום הזה, אתם מחליקים אותו לצד ימין, וזה בעצם מעלים את זה מהשעון, אבל השיחה עדיין ממשיכה. זה האפשרות הראשונה. והאפשרות השנייה היא פשוט לפתוח את השעון, להוציא את האוזניות. כמו שאתם רואים, השיחה עדיין ממשיכה, אבל אם אתם תקישו פה פעמיים, אז זה יענה לכם לשיחה כמו שאתם רואים, ואתם יכולים לדבר רגיל עם האוזניות, ממש כמו באוזניות בלוס רגילות. אם כבר דיברנו על האוזניות, אז בואו נעבור עליהן. האוזניות פה, את האמת, הפתיעו אותי כי ציפיתי לאיכות גרועה, כי בכל זאת זה שעון זול וטכנולוגיה די חדשה ואוזניות מאוד קטנות, אבל האיכות פה היא ממש טובה והיא מאוד הפתיעה אותי, כמו שאמרתי לכם. אתם כן תוכלו לנהל איתם שיחת טלפון ותוכלו לשמוע את המוזיקה ואפילו די ליהנות מהאיכות שלהם. כמו שאמרתי לכם, האיכות פה היא מאוד מפתיעה, כי שוב, זה אוזניות מאוד קטנות וגם זה מכשיר מאוד זול, השעון מאוד זול, אז היה לי קשה להאמין שאני אקבל פה איכות טובה גם של השעון וגם של האוזניות. אז זה מאוד מפתיע ומפתיע לטובה כמובן. הסוללה של האוזניות מחזיקה משהו כמו 3 שעות בשימוש רציף, והשעון מטעין אותם. כמובן שככל שתשתמשו בהם יותר, אז ככה גם של הסוללה של השעון תיגמר יותר מהר. ואם כבר סוללה של השעון, אז השעון פה, הסוללה פה פשוט מעולה. היא החזיקה לי 8 ימים בשימוש די כבד, כולל שימוש של כמה פעמים באוזניות. אם כמובן תשתמשו הרבה באוזניות, ובעצם בבהירות הכי גבוהה, אז אני מאמין שזה 6 ימים, משהו כזה. אז כך שבכל מקרה הסוללה פה היא ממש ממש טובה. טעינה מתבצעת על ידי המתן היהודי של השעון, שמגיע איתו כמובן, ולוקחת כשעה. יש בשעון כפתור אחד והוא משמש להעיר את המסך וגם לחזור אחורה למסך הראשי מכל מסך אחר כמובן. כמובן שאפשר גם לחזור אחורה על ידי החלקה ימינה של המסך.
ולחיצה אחת גם בכפתור תביא אותנו לתפריט הראשי, שהאופציה הראשונה בו היא נתונים, ששם יש לנו את כל הנתונים של הספורט שלנו, יש לנו גם את האימון, שזה בעצם כל המצבי ספורט שלנו, חוץ מזה יש לנו גם את יישומי האימון, שזה בעצם כל האימונים שעשינו, הליכה, ריצה, זה מראה לכם בעצם כמה הלכתם ואת כל הפרטים של האימון עצמו, כמה קלוריות צרפתם ועוד הרבה פרטים, יש לנו גם את המדידת דופק שלנו, ויש לנו גם את הניטור שינה שלנו, יש לנו אפילו מדידת לחץ דם, וגם אפשרות למדידת חמצן בדם. כמובן שכל הדברים האלה זה רק המלצה, זה לא מחליף מכשיר רפואי, אז אל תסתמכו על זה יותר מדי. מהבדיקות שלי זה כן היה קרוב, אני לא מדבר על הלחץ דם, כי לזה אין לי מכשיר לבנות את זה, אבל הדופק והחמצן בדם, ממה שבדקתי, זה היה די קרוב. חוץ מזה גם בתפריט הראשי יש לנו את ההודעות שלנו, יש לנו מזג אוויר, יש לנו אימוני נשימה, יש לנו סטופר ויש לנו גם טיימר, ואפילו גם שעון מעורר, ויש לנו גם מציאת הסלולרי, שמה שזה בעצם אומר, ברגע שתלחצו על הכפתור הזה של מציאת הסלולרי, אז הטלפון יצלצף כמו שראיתם, וחוץ מזה יש לנו את ההגדרות, שבהגדרות יש לנו את סגנון תפריט, שזה בעצם אתם יכולים לשנות את הסגנון של התפריט, אני בוחר את 3 כי אני מעדיף שזה יהיה ככה אחד אחרי השני. יש לנו גם את תצוגת מסך, שפה יש לנו החלפת פני שעון, יש לנו אפשרות לשנות את הבהירות מסך, יש לנו אפשרות לשנות כמה זמן המסך יהיה דולק, אני עשיתי 9 שניות שזה הכי הרבה, ויש לנו גם אפשרות המסך, דקת מסך בכף יד. אתם בעצם בוחרים לכמה זמן המסך ידלק, כאשר אתם מרימים את היד לכיוון שלכם. כמו שאתם אומרים, אני בחרתי ל-6 שניות, אז עכשיו אחרי 6 שניות המסך יחבא. הנה, אתם רואים, הוא כבר מתחיל להיחבות, והוא נכבה אחרי 6 שניות. חוץ מזה, לחיצה ארוכה בכפתור תוביל אותנו לתפריט הכיבוי שלנו, אז ככה שאתם יכולים להחליק וזה יחבא את השעון, או X לחזור אחורה, וגם לחיצה ארוכה בכפתור של השעון, גם תדליק את השעון אם הוא מחובה. ויש לנו גם שתי אפשרות להאיר את המסך. הדרך הראשונה היא, כמו שהראיתי, להרים את היד לכיוון שלנו והמסך נדלק, והדרך השנייה זה לחיצה על הכפתור. הלחיצה על הכפתור תליק לנו את המסך. לחבות את המסך יש לנו לצערי רק דרך אחת, פשוט לתת לו לחבות לבד. כמו שאתם ראיתם, אתם יכולים להגדיר את הזמן שאתם יכולים לעשות את זה, אני עשיתי אחרי 9 שניות והמסך נכבה לבד. יש לנו גם בשעון הגנה של IP67, שזה הגנה מפני גשם וזיעה, ורשום שגם אפשר לשטוף איתו ידיים, אבל רשום שלא מומלץ לשחות איתו או להתקלח איתו, אז אל תעשו את זה, כי אני מאמין שהוא יתקלקל לכם, כי שוב, יש לנו אוזניות בתוך השעון, אל תשכחו את זה, אתם רואים שאנחנו בפנים אוזניות. קשה לי להאמין שאם תשחו איתו או תתקלחו איתו, זה יחזיק מעמד, אז אל תעשו את זה. ועכשיו אני רוצה לחזור אתכם מבחינת הדיוק של המדדים. מבחינת המדידת דופק ומדידת חמצן בדם, הם די מדויקים לפי הבדיקות שעשיתי עם המכשיר שיש לי. יש לי מין מד אצבע כזה שאמור להיות די מדויק, זה אפילו די מכשיר רפואי. לחץ דם קשה לי לדעת, כי אין לי מכשיר רפואי למדוד לחץ דם, אז לא יכלתי למדוד את זה. הניטור שינה לצערי לא הכי מדויק, כי הרבה פעמים הוא לא מודד את השינה משום מה, שהוא מודד זה כן מדויק, אבל לא יודע, אולי בגלל שזה לא צמוד או משהו כזה, אבל לפעמים זה לא מודד את השינה. ומבחינת מרחק הליכה, השריפת קלור, עודמת צעדים, זה די מדויק. מהבדיקות שעשיתי זה היה ממש מדויק במדדים שלו, ניסיתי את זה עם כמה שעונים אחורים ועם עודמת צעדים וגם עם עודמת צעדים שיש לי בטלפון, אז זה היה די מדויק. ולגבי הפני שעון, יש לנו הרבה פני שעון לבחירה, אפשר לחסן בשעון עצמו עד 7 פני שעון שונים. יש גם אפשרות לעשות תמונה שלכם כפני שעון, אנחנו כבר נעבור על זה, זה באפליקציה אפשר לעשות את זה. וכדי להחליף פני שעון מהשעון עצמו יש לנו כמה אפשרות. האפשרות הראשונה היא לחיצה ארוכה על המסך, ואתם יכולים להחליף איזה פני שעון שאתם רוצים. הנה אתם רואים, זה פני שעון שעשיתי עם תמונה של סושי שלי, החתולה החמודה. וחוץ מזה יש לנו גם אפשרות בהחלקת המסך למטה, לחיצה פה על הגלגל השיניים שזה ההגדרות, יש לנו תצוגת מסך והחלפת פני שעון, אתם יכולים גם דרך זה להחליף את הפני שעון, מה שאתם רוצים. וכמובן דרך האפליקציה, ששם יש עוד הרבה הרבה פני שעון, אנחנו כבר נעבור עליה. אוקיי, אז זאת האפליקציה שלנו, נקראת FitCloud Pro, היא עובדת גם באנדרואיד וגם ב-iOS, מה שאומר גם למכשיר, כל המכשירי האנדרואיד וגם לאייפון, אז אתם פשוט נכנסים אליה, וזה פה במסך הראשי, מסך הבית, יש לנו את כל הנתונים של השעון, כמה קלוריות צרפנו, כמה מרחק הלכנו, את המטרה שלנו, שינה, דופק, לחץ דם, חמצן, ומכשיר זה בעצם השעון שלנו, כמו שאומרים, המכשיר מחובר, זה הדגם, מקשיבים. יש לנו פונקציה דחיפה, שזה בעצם ההתראות שלנו. אתם יכולים לבחור מאיזה אפליקציות לקבל את ההתראות. אני אישית לא בוחר מהכל, אבל אם אתם רוצים לעשות הכל, אז אתם בעצם עושים מאפשר את כל ההתראות, ואז כל ההתראות שיש לכם בטלפון יגיעו לשעון. אני בחרתי רק ממה שאני באמת משתמש, כמו וואטסאפ, אימייל, אינסטגרם וכאלה. אם אתם רוצים פה בדיסקורד נוספות, יש כל שאר האפליקציות שיש לכם בטלפון, אתם יכולים לבחור ממש אחד-אחד. וחוץ מזה יש לנו את ההתראות, שזה בעצם השעון מעורר, אתם יכולים לקבוע שעון מעורר גם דרך פה וגם דרך השעון. חוץ מזה יש לנו תזכורת פעילות ותזכורת שתייה, אם אתם רוצים שזה יזכיר לכם אחרי שעה שלא עשיתם כלום, שלא קמתם, זה יכול להזכיר לכם, או אם לא שתיתם אז זה יכול להזכיר לכם, אני אישית לא אוהב את זה אז אני לא מסמן את זה.
ספריית חוגות זה בעצם הפני שעון שלנו, כמו שרואים אלה הפני שעון שאפשר להוריד לשעון עצמו, ובחוגה שלי פה למעלה זה בעצם הפני שעון שיש לנו בשעון עצמו. אז כמו שרואים יש לי פה 9, אז אפשר אפילו 9, לא רק 7, ובמרכז החוגה פה אתם יכולים להוריד, גם כל פעם מתווספים לפה אחרים. אוקיי, וכדי ליצור פני שעון עם תמונה שלכם, זה בעצם האופציה הראשונה, אתם לוחצים פה על האופציה הזאת, וכמו שאומרים, אני יצרתי כמה משלי, אז אפשר ליצור עד 5. אז אם אתם רוצים ליצור אחד חדש אחרי 5, אתם צריכים למחוק אחד, בואו נגיד נמחק את זה. וזהו, עכשיו יש לי פה 4, אז אני יכול ליצור אחד חדש, אז אני לוחץ פה על הפלוס, ולעושה בחירה. ועכשיו אני בוחר מהגלריה איזה תמונה אני רוצה. בואו נגיד אני רוצה את התמונה הזאת שלי, ואחרי זה לוחץ פה על פוטוס. והנה, אתם יכולים להתאים את זה, לגזור, לעשות איך שאתם רוצים. בואו נגיד אני רוצה את זה ככה. ככה בעצם, הנה ככה זה יפה, עושה שמירת עותק, והנה זה הוסיף את זה פה, אז אני לוחץ על זה, ויש לי פה גם סגנון, אתם רואים פה, אתם לוחצים על זה, ואתם יכולים לבחור את הצבע של השעון, אז בואו נגיד אני רוצה בצבע לבן, ויש לנו פה את המיקום, אז אני רוצה שזה יהיה, בואו נראה, לא על הפנים, הנה בואו נגיד ככה זה נראה הכי טוב, יפה, ואז אני עושה צור חיוג, זה בעצם צור חוגה, ומוריד, עכשיו נותן לזה זמן לעשות את זה, זה בעצם עכשיו מעדכן את זה, ואחרי שזה סיים אתם לוחצים פוש, זה בעצם מעביר את זה לשעון. זה לוקח משהו כמו דקה, אבל הנה, אתם רואים, זה עשה את זה בשעון, תראו איזה יפה זה, אתם יכולים לשים כל תמונה שאתם רוצים, רק אל תשכחו שאתם יכולים בעצם לשים פה עד 5 תמונות, 5 תמונות שונות, אם אתם רוצים אחרי זה, אתם פשוט צריכים למחוק אחד, אז כמו שאתם רואים, יש לי פה אפילו, זה עשה לי את זה פעמיים, אז הנה, יש לי 4, אני אפילו יכול להוסיף עוד אחת. אז זה בעצם הפני שעון, וכל אלה שאר הפני שעון, זה בעצם פני שעון שאתם יכולים להוריד, אתם פשוט לוחצים על זה, עושים פוש וזה דוחף את זה לשעון, יש פה מלא וגם מתווספים עוד כל הזמן, ובואו נחזור אחורה לתפריט הראשי. יש לנו חוגה מקומית, שזה גם קיצור לפני שעון שנמצאים עכשיו, אתם יכולים לשנות את הצבעים וכאלה. יש לנו דיווחי מזג אוויר, תוודאו שזה מסומן, ככה תקבלו את ההתראות של מזג אוויר. הרם כדי להעיר זה בעצם זה, שאתם מרים את המסך וזה בעצם נדלק, אז תוודאו שזה מאופשר. יש לנו מדי הדופק מוגבר, שזה בעצם ככה אם הדופק שלכם יותר מדי, אז זה יתריע לכם. יש לנו גם ניטור בריאות אוטומטי, שזה בעצם ימדוד לכם גם את הדופק, גם את החמצן כל היום, כמובן שזה יסמן לכם את הסוללה הרבה יותר, אז אני לא ממליץ לעשות את זה, אני ממליץ לעשות את זה ידני, אם אתם רוצים לבדוק, אתם פשוט עושים דרך השעון. יש לכם את צייט השעון, שבעצם אתם לוחצים על זה, והשעון בעצם עושה רטט. ככה שאם אתם לא מוצאים אותו, אז אתם יכולים לעשות את זה, ואז אתם תשמעו את הרטט שלו, כי הרטט חזק. יש גם אפשרות להגדיר את העוצמות של הרטט. ויש לכם העדפות פרגיע, זה בעצם בזה אתם לובשים את השעון, אז יד שמאל אני לובש, אז סיימתי יד שמאל. סגנון שעה זה 24 שעות תסמנו. יש לנו פה גם ניעור לצילום, מה שזה בעצם אומר שאתם נכנסים לזה, זה נכנס למצלמה של הטלפון, ואתם יכולים להשתמש בשעון כשלט רחוק. אתם פשוט מנערים את השעון. וכמו שאומרים זה מתחיל לצלם, זה ממש כמו שולט רחוק, הנה עכשיו זה צילם תמונה, בעצם אתם משתמשים בשעון כמו שולט רחוק שזה ממש טוב. חוץ מזה יש לנו גם אפשרות לשחזור הגדרות מפעל, אל תלחצו על זה כי זה ימחק בעצם את כל הדברים שיש בשעון, זה הגרשה של המכשיר, מדי פעם יש עדכונים, אז תבדקו, ככה אתם פשוט לוחצים על זה, ורשום שהגרסה היא עדכנית ביותר, אם זה יש עדכון אז ירשום לכם שצריך לעדכן. ויש לנו פה את האני, הקטגוריה של אני, פה בעצם בזיהוי אתם נכנסים לזה, אתם רשום את הגובה, את המשקל ואת כל הפרטים שלכם, ככה זה הנתונים יהיו יותר מדויקים, יש לכם פה כל מיני אפשרויות. תבדקו את זה, אם אפשרו גם לחבר את זה לגוגל פיט, אם אתם משלמים לגוגל פיט, וזה הכל, זאת האפליקציה, כמו שאתם ראיתם, האפליקציה ממש טובה, הכל פה מאוד ברור והכל בעברית, אז ככה שאפשר להבין הכל מאוד בקלות. לסיכום, השעון החכם X7 הוא שעון פשוט מעולה ומדהים שמאוד הרשים אותי, קשה להאמין שב-150 שקלים מקבלים שעון כזה איכותי, יש לו עברית מלאה, יש לו סוללה פשוט מעולה, המסך ממש יפה וחד, הנתונים שלו יחסית מדויקים, וגולת הכותרת זה הטכנולוגיה, שיא הטכנולוגיה, יש לנו פה אוזניות בתוך השעון, שזה פשוט מדהים, שוב, לקבל במחיר כזה גם שעון טוב וגם אוזניות טובות, הכל ביחד, זה פשוט מדהים, אז אין ספק שאני אישית ממש אהבתי את השעון הזה ומאוד ממליץ עליו. אם אתם מחפשים שעון וגם צריכים אוזניות או בכלל אחד מהם, אז אני מאוד ממליץ על השעון הזה, ובכלל גם להתנסות עם השעון הזה אני מאוד ממליץ לכל אחד, כי זה באמת חוויה, קשה להאמין שבמחיר כזה זול מקבלים טכנולוגיה כזאת עילאית, אז אני מאוד ממליץ על השעון הזה. אם הייתי צריך לתת לשעון הזה ציון, הייתי נותן לו ציון של 9.5, שזה פשוט מדהים, כי אני בדרך כלל לא נותן ציונים כאלה גבוהים, אבל שוב, בהתחשב בכל, במכלול של השעון, במחיר הזול ובתמורה הענקית שהוא נותן, אז השעון הזה פשוט מדהים ומעולה.
אין ספק שהשעון הזה מאוד הרשים אותי, וזה כיף ככה להיות מופתע לטובה, כי שוב, יש לנו פה עברית מלאה, גם בהתראות, גם בתפריטים, גם באפליקציה. הסוללה פה פשוט מדהימה, 8 ימים של סוללה, כולל שימוש באוזניות. יש לנו פה בעצם הכל, המסך פה חד וטוב, יש לנו הרבה פני שעון לבחירה, אתם יכולים לעשות פני שעון עם תמונה שלכם, זה פשוט מדהים. אז הבנתם לבד כבר את ההתלהבות שלי, והבנתם לבד שאני כבר מאוד ממליץ על השעון הזה, ומאוד מאוד אהבתי אותו. אני שם לכם בתיאור של הסרטון את כל הכישורים, גם לשעון, גם לרצועות נוספות, אז אין ספק שאני ממליץ עליו בחום, ותרשמו לי בתגובות מה דעתכם על השעון הזה, מה הכי אהבתם בו, והאם תזמינו אותו, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!